שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הפעם מה-11 עד ה-20 במרץ 2022. לפני שאני בכלל מתחילה את התחזית, אני רוצה להתייחס למוות של אחד האסטרולוגים הכי גדולים בעולם, שנפטר השבוע מקורונה בבלי, אינדונזיה. אני מדברת על אלן אוקן. אלן אוקן מאוד התפרסם בעולם האסטרולוגיה בשנות ה-70, כשהוא כתב ספרים מצוינים על אסטרולוגיה, ובאמת הנגיש אסטרולוגיה עמוקה ורוחנית לאלפי אנשים בעולם, או מאות אלפי אנשים בעולם. ב-2009 אלן הגיע להיות המרצה הראשי בכנס כאן בישראל, ואני צוותתי אליו כמי שאמורה לדאוג לו ולוודא שלא חסר לו כלום. ובסיום הכנס הזה אלן סיפר לי שהוא נוסע לירושלים, ומאוד היה רוצה שאני אבוא להדריך אותו שם. היה לי כבוד גדול, כמובן, שאחד המורים הגדולים בעולם, שהוא יותר מכפול מהגיל שלי, באמת רוצה שאני אעשה לו סיור בירושלים, ועשיתי לו את הגרנד טור. הגענו אל המלון שלו בסיום הטיול הזה, והוא אמר לי, בואי תעלי למעלה, יש לי שם ברושורים של הבית ספר שלי לאסטרולוגיה בבלי, אינדונזיה, ואני רוצה לתת לך מלגה, שתבואי ללמוד שם בחינם. עליתי למעלה למלון, והוא מיד קפץ עליי, ואני קפאתי. ושעה וחצי אחרי זה הוא היה כבר על המטוס שלו, ומאז לא שמעתי ממנו. אני התעמתתי איתו על זה אחר כך, איזה שנה אחר כך, ואמרתי לו כמה שזה פגע בי, והוא לא הודע בהתנהגות שלו, לא קיבל אותה, לא הצטער, לא התנצל. לפני שנתיים, כשהיה דיון מאוד גדול בעולם האסטרולוגיה הבינלאומי על קייפאצ'ה ועל הגבולות האתיים בין מורים לתלמידים, אני חשפתי את העניין הזה שאני מאוד נפגעתי ממנו בתקופה הזאת, וכמה זה בעצם גרם לי לא לבטוח באנשים בתוך עולם האסטרולוגיה, ויכל גם לגרום לי לעזוב את האסטרולוגיה לגמרי. והוא עדיין יצא כנגדי ולא התנצל ולא כלום. הוא נפטר השבוע ועולם האסטרולוגיה סגד לו, כמה אדם האציל נפש הזה תרם לעולם האסטרולוגיה. ואני מעלה את זה פה כי אנחנו בעידן שבו אנחנו לא יכולות יותר להסתכל על הכישרון של בן אדם מבלי להסתכל על הצל שלו. אני מוכנה, אני אסבול את זה, שתגידו לי שוודי אלן הוא אחד מהתסריטאים והבימאים הטובים של המאה ה-20. אם תאמרו לי באותה נשימה שהוא התעלל מינית בביתו החורגת והתחתן עם ביתו החורגת השנייה. אני מוכנה שתאמרו לי שלפי דעתכם, ביל קוסבי הוא קומיקאי מצוין. אבל אני צריכה שבאותה נשימה אתם תזכירו שהוא אנס עשרות נשים לאורך הקריירה שלו. בקיצור, אנחנו לא יכולות להסתכל על הצד הטוב של בן אדם מבלי להסתכל על הצד הרע שלו, מבלי להזכיר אותו, בטח לא כשאנחנו רוצות לשמור על אתיקה ומוסר בתוך הקהילות והעולמות שלנו. ועכשיו לשמיים. אנחנו יוצאות מזמן שהוא מאוד מלחמתי, שהוא מאוד עמוק ומאוד טרנספורמטיבי, בדמות פלוטו, ונוס, מאדים צמודים, והיה לנו גם את שבתאי צמוד למרקורי שעשה אותנו יותר קשות עורף, מה שנקרא, ואנחנו מגיעות לזמן שהוא הזמן הכי חזק בשנה לאשליה ורומנטיקה ופסיביות ותחושה שאנחנו ניסעות על גבי זרם אוקיאני חזק מאיתנו, אנחנו רק עלה ברוח הזאת. אין זמן יותר חזק בשנה שבו פשוט בא לנו לתפוס ספר, לראות סרט, להיכנס למיטה, לישון, קצת לצאת לטבע או לצאת לחופשה ופשוט לשכוח מכל היומיום המתלהם הזה. עם זאת, זה הזמן הכי טוב להשראה, הכי טוב לרוחניות, הכי טוב לאמנות שקיים גם כן. אממה, גבולות, שיקול דעת, רציונליות ומציאותיות, הם חברות טובות עכשיו, ממש. השיא של זה, זה ב-13 לחודש, אחר כך זה קצת מתעמם, אבל לא הרבה. כי גם נפטון, בהמשך החודש, מתי זה קורה בדיוק? ב-21 לחודש, יום אחרי, יום שוויון האביב, נצמד לנפטון. ושוב, זה זמן שאנחנו יכולות לשגות בהחלטות שלנו, גם לגבי אנשים, גם לגבי מצבים וגם לגבי מהלכים, כי אנחנו לא רואות את התמונה המלאה. חשוב להבין למה אנחנו מאמינות ואיך אנחנו רואות דברים, ולבדוק את זה פעמיים אפילו בזמן הזה. אז ככה, אז הזמן הזה הוא טוב לשינוי עצמי. יש לנו כמה אספקטים בשמיים שהם נהדרים לשינוי עצמי. יש לנו
ונוס במשושה לחירון, אחר כך גם מאדים במשושה לחירון בהמשך החודש. יש לנו ונוס במרובה לאורנוס, שמדברת על עדכון של מערכת היחסים שלי עם עצמי, עם אחרות, עם כסף. יש לנו את השמש במשושה לפלוטו, שמדברת על היכולת שלי להבין את עצמי יותר לעומק ולהשתנות. לכן זה זמן מצוין כן להסתכל פנימה וכן לעשות עבודה של ריפוי, גם במערכות יחסים שלי עם עצמי ועם אחרים, וגם בפעולות שלי, במחשבה שלי. מרקורי ויופיטר נצמדים ב-21 לחודש. זה זמן של הרבה מאוד ידע, תובנות, תחושה של התעוררות במובן הזה, רוחנית או פילוסופית, שיכולה פה לפתוח אופקים. ועם זאת, הוא גם נצמד ליופיטר כמה ימים, הוא גם נצמד לנפטון כמה ימים אחרי, וזה יכול להביא תחושה יותר מדי אוטופית, יותר מדי רומנטית, פחות מדי מציאותית, אפשר לומר. לא זמן טוב לחתום על הסכמים לקראת ה-20 לחודש. אותו מרקורי, כוכב התקשורת, נמצא במרובה למאדים, אותו מאדים נמצא במרובה לאורנוס, וזה בעצם האספקטים היותר מיליטנטיים, מלחמתיים, לעומתיים, שיכולים לגרום לתהליכים של היפרדות ואינדיבידואליזציה, וצריך להיזהר שזה לא יקרה, אם אנחנו לא רוצות שזה יקרה בחיים שלנו. אבל בהחלט, אם אנחנו מדברות על החדשות, ואנחנו מדברות על העולם, אנחנו נראה התלהמות יותר גדלה והולכת, אנחנו נראה בעצם מילים יותר קשות, יותר כועסות, שמגיעות, אולי אפילו חסרות גבולות. זה זמן שב... באופן פשוט אנחנו יכולות גם לחטוף קריזה על מישהו. אנחנו צריכות לשים לב למה מפעיל אותנו בזמן הזה. כן. אז בואו נדבר רגע על הירח המלא שמתרחש ב-17 לחודש, ירח מלא בבתולה, 27 מעלות בתולה, אל מול נפטון, ובמשולש לפלוטו. ירח שמאוד מבקש מאיתנו, בואו נעשה דברים בצורה יותר הוליסטית, בואו נבין איך הכל משפיע על הכל, איך שום דבר לא מנותק משום דבר, איך הסבל הזה באוקראינה מגיע גם אלינו. בואו נעשה דברים יותר בריא, בואו נרפא דברים. מאוד קורה לנו לעשות את השינויים האלה בחוקים שלנו, כדי שנוכל להיות יותר אנשים. עם זאת, התחושה היא שאנחנו מתמודדים שוב עם משהו שהוא גדול וחזק מאיתנו, והיכולת השפעה שלנו עליו באמת היא מאוד מאוד קטנה. אז גם התחושה הזאת של הרצון ביותר שליטה, hands on, וגם תחושת חוסר העונים, שניהם דברים שמתגברים קצת בזמן הנוכחי. עם זאת, אנחנו לא מהמבטרות, נכון? אנחנו מאלה שלמרות התחושות האלה, ממשיכות לעשות את שלנו, באהבה, בהדרת קודש, בענווה. כמו שמרטין לותר קינג אמר, גם אם העולם ייגמר מחר, הלילה אני עדיין אשתול את עץ תפוח שלי. ה-20 לחודש, יום שוויון האביב, יום שבו מתחיל האביב בחצי כדור הצפוני, זה יום האסטרולוגיה הבינלאומי. יום מצוין לטקסים, למדיטציה, להתכווננות, להתיישרות עם הטבע והעולם. יום אחרי זה יש לנו את מאדים במשושה לחירון, מאדים במרובה לאורנוס ומרקורי בצמוד לנפטון שדיברנו עליהם לפני. כל ההשפעות האלה שמביאות גם התלהמות וגם ראייה פחות ברורה של המציאות. עם זאת, אם היינו יכולות לקחת את זה למקומות אמנותיים ויצירתיים, זה יכול להיות נהדר בחיים שלנו. כל הזמן הזה, וההתלהמות והטרנספורמטיביות והאינטנסיביות שהוא מביא איתו, הם לא לחינם. אולי השחתה של הקיים, השחתה של ההרמוניה הקיימת, של השלווה הקיימת, של השלום הקיים, אבל למען משהו טוב יותר, למען שינוי שיביא למשהו טוב יותר. ופה השאלה האמיתית היא, האם הטוב שלי תואם את הטוב הכללי? לדוגמה מאוד פשוטה, הטוב של פוטין לא תואם את הטוב שלנו כרגע, נכון? או של האוקראינים. אבל גם בחיים האישיים שלנו, האם הטוב האישי שלי תואם את הטוב הכללי? ואיך אני פועלת כדי שיהיה הלימה יותר גבוהה בין השתיים? אני רוצה להזכיר שיש קורס לפני פסח, יש קורס אחרי פסח,
יש שיעורים פרטיים וקריאות אישיות איתי כל הזמן. כל הדרכים לפנות אליי בשקופית בסיום הסרטון. אני רוצה להודות לכולכם שאתם משתפים, מגיבים, חושף את הסרטונים האלה ליותר. בני אדם, שנחיה הרבה ונשגשג, אני הפיילר.